היי חבר'ה, שבוע טוב. נראה שאנחנו הולכים להתחיל שבוע סוער, ועם כמות ההמלצות שיש כרגע בפייסבוק וברשת ובווידאו, אני מקווה שאני לא מוסיף ומבלבל אתכם, כי המלצות לא חסרות שם, כל אחד בשיטתו וכל אחד בטווח. מעניין שכל כך הרבה משתמשים בבנדה ובבנדה, אז לפחות שבאמת הנחמד לקבל מעט קרדיט על הבנדה הזאת, אבל טוב לדעת שהכלי הזה גם משרת אחרים. אנחנו מתחילים את הלילה עם האוזי שתכף נדבר עליו, וממשיכים יום נראה לי די פעיל כבר מ-10 בבוקר מחר על היורו, כאשר אנחנו נתקדם ללא מעט הודעות השבוע, כולל הודעות נוספות על האוזי, הודעות ריבית על היפני שבדרך כלל לא עושות הרבה, אבל יש המון רגישות כרגע ביפן, ואנחנו מגיעים לשיא דווקא ביום רביעי עם הודעת ריבית על המטבע האמריקאי, ולא מעט אחרי זה על הניו זילנדי, וממשיכים ביום חמישי גם עם לא מעט הודעות, ו... לכיוון יום שישי. אז כאמור שבוע סוער, כאשר אני מאמין שאנחנו נראה בפוקוס כבר מחר המיין פליי יהיה דווקא ליורו דולר. היורו דולר שדיברנו עליו, שאני לא רואה לה בעיקרון רמת פיבונאצ'י והכל נראה חזק, ולמרות שהנטייה שלנו היא כלפי מטה, אין כרגע רמה שאפשר לציין אותה, למעט לומר שהרמה הזאת היא רמת פיבונאצ'י מורחב מאוד מדויקת. הנטייה שלנו ביורו דולר היא כלפי מטה, עדיין לא נשבר, לא נשברה עדיין התבנית, וכך אני עדיין ממשיך לראות את זה, רק נצטרך פה להמתין לבלימה. העלייה לדעמי היא טובה, לא היו לנו המלצות מיוחדות על היורו דולר. האוזי דולר בהחלט ממשיך לראות טוב, ממשיך לראות טוב לירידות, גם בטווח יומי, גם בטווח שבועי וגם בטווח חודשי. אנחנו רואים בטווח חודשי עדיין את פוטנציאל הירידה, רואים סממנים לאיתות סטוקסטיק יומי, מומנטום חזק. אני מתכוון להחזיק את הטרייד הזה, סליחה על הביטוי חבר'ה, ביי הוק, הוא ביי קוק. ואם הוא יעלה, אני ממשיך להוסיף פה שורטים, כאשר כבר ביום שישי התחלנו להוסיף שורטים מתחת לכמה רמות. בגלל שהיורו נעוטט ללונג, ההמלצה שלנו הייתה ליורו אוזי, כי לא מסתדר לי לעבוד אוזי דולר שורט ויורו דולר לונג, ולכן יורו אוזי יכל להיות בחירה טובה. סטרלינג, כרגיל, אמרנו, מטבע שיודע להתעלל, ובהחלט עשה בזה, עשה את זה יפה. לקחנו מהלך ירידות מאוד יפה על הסטרלינג, התכוננו לירידות בצורה נפלאה, ופתחנו את ההוראות, ועשינו מימושים מכובדים מאוד, באמת ביום חמישי, וביום שישי החליט לו הצמד לעוף ולקפץ לו מעלה בחזרה. ספירת הגלים עדיין נראית תקינה, ו... אני מנסה כרגע בלית ברירה, בגלל כל העלייה שלו, לחפש חיזוקים לאפשרות לירידה שלו. הספירה תהיה חוקית גם אם הוא עוד יעלה אפילו 200 פיפס, השאלה איפה הוא יסגור. וזה אף אחד מאיתנו לא רוצה לספוג לאחר שמימשנו לא מעט רווחים, ולכן הלכתי לראות מה נע איתו בדרך כלל בבוקר. יש צמד שנע איתו בבוקר, אבל לא נע איתו אחר הצהריים. וזה דווקא הסטרלינג פרנק. והסטרלינג פרנק, חבר'ה, נמצא בעמדה... באמת באמת יומית, יומית יפה מאוד לשורט, רמה מדויקת, בלימה מדויקת, כמה נרות, מומנטום חזק למטה, נראה מאוד מעודד. ואם הוא ירד, אני מאמין שבבוקר הוא יסחוב גם את הבריטי. אם הוא יחליט לפרוץ למעלה, נצטרך להמתין ולראות מתי ייסגר או באיזה רמות ייסגר. להזכיכם, עדיין ביום שני הסכינן, סבלנו מאוד עם הדלק, התעלל בנו. אני המלצתי על שורטים על הדלק למהלך אפשרות לארוך דווח, ופעמיים הוא ביצע מהלך יפה של ירידות, ועדיין ברמה החודשית שומר על רמת הפיבונאצ'י, אבל הפעם כבר יש לנו ככה נר יפה סוגר, נר חודשי ונר שבועי סוף סוף של ירידה, של ירידה, אבל זה כבר היה לנו, אבל הנתונים מראים על אפשרות להמשך ירידות, ואני מתכוון גם בגלל זה להמשיך ולהחזיק את האוזי. אוזי ין שהמלצנו עליו לשורט, שדי התעלל בנו הרבה זמן ודשדש, שומר עדיין על רמת הפיבונאצ'י בצורה יפה, וסוף סוף התחיל לספק מהלך ירידות. לא רע בכלל. כנל ניו זילנדי ין שיושב ברמה מדויקת. אלה צמדים שגם עקבנו אחריהם, היה גם את הקנדי ין כמובן. כרגע אני מציע לעקוב אחרי הסטרלינג פרנק. אני מתכוון להישאר באוזי דולר, אני הולך להמשיך לעקוב בזהירות אחרי הסטרלינג דולר. עדיין הספירת הגלים תקינה ומחתים הם בלתי נמנעים, ואני צריך לראות איך אני מתמודד איתם, או הפעם לספוג את ההפסד הזה לאחר שעשינו ממושה רווחים לא רעים.
בטווח הקצר הדולר פרנק, בטווח הקצר אני מדגיש, ירד לרמת 15%, 72%, שהיא רמה מעניינת, ומעניין אם הוא ישמור עליה, רמה מאוד מאוד מדויקת, בצורה יפה. אני בדרך כלל לא מסתכל על הרמות האלה, אבל אני מנסה להבין למה עלייה כזאת היא חדה, ולמה ירידה כזאת היא חדה, ובכל זאת יכול להיות שיצא פה מהלך למעלה, אם הרמה הזאת תישמר, לא הייתי שולל את זה, ואז אולי באמת זה מתאים עם הנקודה המדויקת שנמצא בו כרגע יורו דולר, שלא רואים אותה במתיחות רגילות, אלא רואים אותה רק במתיחה של הרחבות. כרגע אנחנו הולכים להמתין, אני הולך להמתין לפתיחת השוק. אני נמצא בטריידים על האוזי דולר, אני נמצא בטרייד על האוזי דולר, גם עשינו לא מעט מימושים, עשינו גם מימושים יפים על הניו זילנדי דולר, להזכיר לכם, יראינו את החשבון, עשינו מימושים יפים על הבריטי, יש לנו טרייד שיתהפך בבריטי. אני ממשיך את התגבורים על האוזי, וביום שישי נכנסתי ליורו דולר שורט, וכרגע הצמד צועט נגדי. אולי זה יתר פעם הרפתקה מיותרת, כי לא היה שום נתוני שורט על הצמד הזה. אבל עדיין, בטווח הארוך, ברגע שהוא ייבלם, אני אמשיך לתגבר ולהתחיל, להתחיל לבנות ולתגבר הוראות כלפי מטה, כי עדיין לדעתי הוא בדרך למטה והרבה, וימים יגידו. כרגע הוא בהחלט צועד בגאון כלפי מעלה. מחר יום מעניין עם היורו, כדאי לעקוב. תעברו עוד הפעם על הסקירה, נראה מחר בבוקר מה קורה. אנחנו נפגשים היום בחדר מסחר הקולי הפרקטי בשעה 11:30 לעשות הערכות שלנו, ומי שרוצה הרבה מבוא בתל אביב התחילה הרשמה. יש סדנה מיסטית מאוד מיוחדת על פיבונאצ'י, חבר'ה, אצלנו באתר, אני אשמח לראות אתכם נרשמים, מאוד מעניינת. חבר'ה, שיהיה לנו שבוע טוב, בהצלחה לכולם.